ראש הארגון בפעם השישית, 17 שנים בתפקיד, ואולי זו תגובה ראשונה שלו בעצם, מה שאנחנו רואים, מה שאתה מביא עכשיו. כן, ממש כך. פחות משבוע, 3 ימי עבודה, אם לא סופרים את שישי שבת, אחרי שהתמודדה לתפקיד של יושב ראש ארגון המורים העל יסודי, מול היושב ראש שנבחר רן ארז. ענת שניידר, יושבת ראש סניף השרון בארגון המורים, האישה הראשונה שהתמודדה לתפקיד, התמודדת עם הפתעה לא פשוטה. אתמול בבוקר מגיע לשולחנה מכתב, ובו נדרשת לצאת לחופשה בתשלום מלא עד לשימוע שערך בעניינה, ובארגון המורים לא מכחישים את הסיבה שבגללה שניידר מושעת, נכון לעכשיו, אולי גם תפוטר בעתיד. התגובה קצת ארוכה, אני אקריא את העיקר שלה. כלומר, כמובן שפנינו לרן ארז והצענו להם כמובן להתראיין, לא למי מהאנשיו, הם העדיפו לא לשלוח מרואיין, במקום זה הם שלחו תגובה בגודל עמוד. כך זה המצב שאנשים לא מעוניינים להתמודד עם טענות בשידור, אז הם חושבים שאנחנו נקרא כאן את כל תגובתם. זה לא לעניין, זה לא ראוי, אבל תמצאת כמובן את התגובה. ענת מכהנת בתפקיד מזכירת סניף בארגון המורים. מזכיר סניף הוא שופר, הם אומרים לנו, יקרה מעל כל במה ומול כל אוזן נגד ארגון המורים, נגד מדיניות המורים, נגד רפורמת הדגל של המורים, עוז לתמורה. כלומר, היא מועמדת לפיטורים בגלל שהיא מתנגדת לעמדתו של רן ארז. נכון, בגלל הבעת עמדה. נכון, זו הייתה עמדה שלי, גם אמרה את זה. זאת בעצם התגובה של רן ארז ואנשיו, של ארגון המורים. ממש כך, הם אומרים, היא הודיעה שזו רפורמה גרועה, שהיא איננה מאמינה בה ושאין לבצע אותה. אם אכן בכך מאמינה בכל ליבה ענת שניידר, הרי שמתעורר חשש סביר שלא תוכל להוסיף לשמש מזכירת סניף. בוא תישאר נמשיך עם התגובה אחרי זה, נגיד שלום לענת שניידר, בוקר טוב לך. בוקר טוב. זה רעיון ראשון שלך, אני יודעת שהתלבטת מאוד אם לדבר או לא, ויש גם את העניין של המעמד המקצועי שלך והמעבר המשפטי, ובכל זאת, ספרי לנו קודם כל, תגובה ראשונה שלך, את מקבלת את הזימון הזה לשימוע לפני פיטורים, ואת ההוצאה לחופשה. מה עובר לך בראש? תשמעי, זה לא נפל עליי כרעם ביום בהיר. עוד בבוקר יום הבחירות אמר לי אבי פסקל שלאחר הבחירות הוא יפטר אותי ואני לא אמשיך לכהן בתפקידי. אבי פסקל זה יד ימינו של רן ארז. הוא הודיע לך שהוא יפטר אותך? הוא הודיע לי קבל עם ועדה. היו שם מספר אנשים ששמעו אותו, שהוא הודיע לי שאני לא אמשיך בתפקיד מיד אחרי הבחירות, בגלל שאסי להתמודד. תשמעי, המטרה שלו זה לא ענת שניידר. המטרה שלו זה להפחיד אחרים שלא יעזו להתמודד מולו ולא ישמיעו ביקורת לגיטימית בעתיד. הוא אמר לך אגב, מר פסקל, כשהוא אמר לך שהוא עומד לפטר אותך, מה הסיבה? לא. אוקיי. לא, הוא לא אמר את הסיבה, זה היה ברור, הייתה ברורה הסיבה. תשמעי, במקרה הזה ארגון המורים פועל כאחרון המעסיקים. אני כמזכירת סניף לא הייתי מאפשרת בארגון המורים שמכתב כזה היה מתקבל אצל מורה, ללא שימוע, ללא אפשרות להתגונן. כלומר, התגובה שהגיעה אלינו כבר בעצם קובעת את עמדת הארגון ביחס אלייך, זאת אומרת, הם כבר מודיעים מראש מה הם חושבים עלייך. הם בוודאי. תשמעי, אין עובד במדינה שיפוטר עוד לפני שהיה שימוע, שיקבל הפסקת עבודה לאלתר. המעמד היה מאוד מבייש. אני רק נכנסתי ביום השלישי לעבודה, חתמתי על 2 מכתבים, נכנס אבי פסקל אליי לחדר והגיש לי את המכתב. הנחתי אותו, הוא אמר לי לא, תפתחי את המכתב ותקראי אותו עכשיו. הוא עמד וצפה בי, קוראת את המכתב עד תומו, וכשסיימתי הוא אומר, עכשיו תמלאי את מה שכתוב, תעזבי את הארגון. זה חוקי? אני לא יודעת, אנחנו איגוד מקצועי, אי אפשר להוציא אותי לחופשה ללא שבית דין שמע אותי והחליט על ההשעיה שלי. זה דברים שמנוגדים לתקנון ולכל אמות מידה לגבי כל עובד, בוודאי לגבי עובד בארגון עובדים. תשמעי, אני עדיין המומה, למרות שזה היה צפוי, אני עדיין המומה שזה היה כל כך מהר לאחר הבחירות. חשבתי
שיהיה קצת יותר שכל כדי שזה לא ייראה ושלא יהיה ברור לכולם, אבל כנראה המטרה היא להפחיד את כולם, לדעת שאסור לדבר בארגון המורים, אסור להביע דעה אחרת, אסור להתמודד מול רן ארז, אוי ובוי. את מתארת כאן ממש ארגון שמנוהל כדיקטטורה. את אמרת. ענת, את כבר קיבלת תגובות ממורים אחרים, ואני לא מדבר על מקורבייך. תשמע, טלפון אתמול, גם אתם, היה קשה לכם להשיג אותי. כל סוגי הטלפון שיש לי לא הפסיקו לצלצל. הוואטסאפ, הפייסבוק, בכל דרך שהיא, התמיכה הייתה ענקית. מורים זועמים. תראו, אני מזכירת סניף גדול מאוד, סניף השרון. אין תקדים לכך שמישהו, כל צירים שלו, כל הנציגים של בתי הספר הגיעו ובחרו בו 100% מהמורים, לא 90, 100% מהמורים בחרו בי. יש לי תמיכה גדולה במה שאני עושה, יש לי הצלחות, יש לי מכתבי תודה, אפילו של רן ארז, על מה שעשיתי בסניף ואיך שהובלתי ואיך אני שומרת על זכויות המורים. לצערי, אני יודעת לשמור על זכויות המורים, אבל הזכויות שלי נפגעו. מה את אומרת על הטענה, אמרנו כבר דעתנו עלינו, אבל בכל זאת בואי תתייחסי אליה, שאת קראת מכל במה ומול כל אוזן נגד מדיניות הארגון ונגד רפורמת הדגל של הארגון עוז לתמורה, שהודעת שזאת רפורמה גרועה שאת לא מאמינה בה, ואם זאת באמת תפיסת עולמך ובכך את מאמינה, הרי שמתעורר חשש סביר שלא תוכלי להוסיף לשמש כמזכירת הסניף. זאת התגובה שנמסרה לנו מארגון המורים. מה את אומרת על זה? תשמעי, אני לבחירות האלה הלכתי עם ידיים קשורות. אני לאורך כל הבחירות הקפדתי לדבר אך ורק על החלפת היושב ראש. כמעט ולא דיברת על רפורמת עוז לתמורה. זה לא נכון שזה מה שאני אמרתי. יש הרבה דברים שצריך לשנות בעוז לתמורה. זה לא סוד, זה כולם אומרים. אפילו רן ארז יוצא בהצהרות שצריך לשנות בעוז לתמורה הרבה דברים. אבל אני רוצה לשמור על סדר מנהל תקין ולא להעלות את טענותיי ברדיו לפני שמוסדות הארגון ישמעו את טענותיי בהליך מסודר. אז את הנושא הזה אני מעדיפה לא לדבר עליו. אוקיי, לירן. נגיד, היה מועמד נוסף גם נגד שלמה ויינברג, אין לו תפקיד בארגון המורים, ולכן מן הסתם... ולכן אי אפשר לפטר אותו אולי... מה מבחינתך כעת? מאבק משפטי? מה הלאה? בוודאי שיהיה מאבק משפטי. אני לא אעמוד ואתן לעשות בי את מה שהם רוצים. אני חושבת שאנחנו במדינת חוק, ואני עובדת ככל העובדים, ויש לי זכויות, ולא יכול להיות שללא שימוע, ללא המוסדות, תראו, כדי להוציא אותי מתפקידי, יש הליך מתוקן ומסודר, בארגון המורים יש תקנון, יש בית דין חברים. אני רוצה לשאול אותך, איך כל הדברים האלה משפיעים על המורים עצמם? להערכתך? קשה מאוד. לצערי יש הרבה מאוד קוראים להקים ארגון חדש, שמספיק יש לנו פיצול בין שני ארגונים, אנשים מדברים על הקמת ארגון חדש. את שוקלת להיות חלק מזה? לא, ארגון המורים יקר לליבי ואני אעשה הכל כדי לשמור עליו. וצער לי יש פה שיקולים פוליטיים בנושא הזה, ולא שיקולים מקצועיים. את מצפה נניח לאיזושהי התערבות של שר החינוך בהקשר הזה? אני לא שמעתי. את מצפה לאיזושהי התערבות של שר החינוך בהקשר הזה, על האופן שבו, את יודעת, אחד משני הארגונים הגדולים מתנהל? תראי, אנחנו אגודה אוטומנית. אנחנו לא עמותה. אנחנו לא מבוקרים על ידי שום גוף, ואף גוף לא יכול להתערב בגוף הזה. אוקיי. אנחנו ניסינו בוועידה לשנות את הנושא הזה גם, ולא הצלחנו. אני לא מאמינה ששר החינוך יתערב בנושא הזה. אני מקווה, אבל אני ריאלית. ענת שניידר, מי שהתמודדה נגד רן ארז ומצאה את עצמה עם זימון לשימוע לפני פיטורים, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. לירן, משפט אחרון שלך? אני אסכם את זה
במה שאומרים בארגון המורים, תמו כיצד ענת שניידר לא החליטה לאור עמדותיה מתנגדות נחרצות לארגון המורים להתפטר מתפקידה. פשוט כך הם אומרים לנו. כן, כלומר, יש פה באמת ארגון שסבור שאם מישהו מפעיליו מתנגד לעמדת יושב-ראש הארגון, אין לו מקום בתוך הארגון. זה בעצם מה שהתגובה הזאת מבטאת. האמת, זה באמת מותיר גם אותי ללא מילים. ענת שניידר, תודה רבה לך וחג שמח. לירן חוג'יינוב, כתבי עלינו לחינוך, תודה רבה שהבאת את הסיפור הזה. פרסומת קצרה וחוזרים. מה אתם אוהבים לעשות בפסח? לתת מתנות? לקרוא ספר.